בוקר טוב לכולנו. אני רוצה להתחיל לדבר למעשה כרגע על ההרצאה שלנו. ומה שעכשיו אני הייתי רוצה בעצם, זה לפני שאנחנו מתחילים את ההרצאה עצמה, זה רגע אחד, בכל זאת, דבר ראשון, להגיד תודה על השנה הנוכחית. אני באופן אישי רוצה להגיד תודה לכל הרופאים, לכל האחיות, לכל המנקים, לכל אנשי השמירה בבתי החולים. אני רוצה להודות לכל מנקי הרחובות, לכל אוספי הזבל, לכל השליחים, לכל נהגי המוניות, לכל האנשים שאפשרו לנו ברי המזל להיות צפונים בביתנו ולשמור על עצמנו מפני בעיה כזאת או אחרת. בשלב הנוכחי זה הקורונה, ואני חושבת שכמו שקרלוטה פרז המופלאה אומרת, שאני חושבת שיש לנו הגדרה חדשה כעת למה זה עובדים חיוניים, אז אני חושבת שזה בעיניי הדבר המשמעותי שאנחנו צריכים לזכור, ואני חושבת שאנחנו צריכים להיות מלאי הכרת תודה. אני באופן אישי מאושרת מאוד שהראשונים שמקבלים את הזריקות ואת המערכת של ההגנה עם החיסונים המופלאים שיש לנו כרגע, ואל תתבלבלו, זה החיסונים הכי טובים שאי פעם המין האנושי אי פעם המציא, וזה פלטפורמה חדשה שאנחנו בכלל לא מבינים את האפליקציות שלה ולאן זה לוקח אותנו. אני שמחה שהם מקבלים, ובני המשפחות שלהם והחיילים שלנו ואנשי משמר הגבול וכן הלאה. אז לכולם אלפי תודות על כל מה שהם עשו בשבילנו השנה. אין לי מילים להודות, פשוט אין לי מילים להודות. ואני רוצה לרגע אחד לבוא ולהזכיר לנו למה אני עושה את מה שאני עושה. אני כמו כולנו עובדת לא מעט במשך השבוע, אבל אני חושבת שכל אחד מאיתנו כרגע צריך לתרום. אחד המורים שלי אמר את זה נפלא, זה שאם אתה רוצה להתקדם מהר, תתקדם לבד, אם אתה רוצה להתקדם רחוק, תתקדם ביחד. אז התרומה המאוד מאוד צנועה שלי, ואני לא מתבלבלת לגבי זה, כמו שאתם יודעים, כי אני לא מומחית לשום דבר, ויותר מזה אני יכולה להעריך שחלק מהדברים שאני אגיד עכשיו, ואולי בעוד 5 שנים ישמעו לכולנו, ובטח לי, כמו דברים פחות נכונים, אבל לפחות אנחנו יכולים כרגע לשתף בידע ובמחשבה, ומשום שאנחנו נערכים לעשור, שהוא בעיניי מאוד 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 מרגש, וגם מאוד מפחיד, לא פחות כנראה, אני חושבת שאנחנו צריכים להאריך אליו ביחד. אז אני רוצה לספר שזאת ההרצאה שבעצם נתתי אותה פעם אחת בלבד, בדיוק, לפני 11 חודשים נתתי אותה פעם אחת, בניתי אותה אז, כולי נרגשת לקראת העשור החדש, ובעצם כשעברתי עליה בימים האחרונים החלטתי שהיא מספיק טובה, לדבר עליה עם פה ושם תיקונים שכמובן עשיתי, אבל מה שבעיניי משמעותי בהקשר הזה להגיד, זה ש-2020 הייתה שנה מכוננת עבור המין האנושי. אנחנו, כמו שאנחנו יודעים, העולם הישן, אנחנו נפרדנו ממנו כבר, אנחנו אולי מתאבלים, אבל נפרדנו. העולם החדש עוד לא נולד, ואני רוצה כרגע לקחת אותנו ולהסביר בעיניי מה המגמות שראוי להתייחס אליהם ולחשוב עליהם לעשור הקרוב. אבל לפני זה אני רוצה לדבר על משהו יותר עמוק שמעסיק אותי בזמן האחרון, וזה המשמעות של הידע. ואני חושבת שאנחנו רוצים להתייחס אל הידע כמו אל איזה שריון שמגן עלינו מפני הדבר שהכי הכי מפחיד אותנו כבני אדם, וזה חוסר שליטה. ואנחנו אוספים ידע, ואנחנו מקדלגים אותו, ואנחנו מסדרים אותו, ואפילו משתפים אותו כמו שאני עושה עכשיו, כאיזשהו שילד בפני הלא נודע. ואני הייתי רוצה להציע מטאפורה אחרת לידע. במקום מפה ברורה שמאפשרת לנו להחליט לאן ללכת, אולי צריך להסתכל כרגע על הידע שנשען על מידע כמובן, כעל איזשהו פנס שתפקידו לעזור לנו לא בלהיות בטוחים, לא בלהיות בשליטה, אלא דווקא בללכת לאיבוד. אני חושבת שמי שהולך עושה נפלא את ההליכה לאיבוד, זה אומנים מצד אחד, ומצד שני זה אנשי המדע המסורים ביותר שנמצאים כמובן במעבדות, ג'ורג' צ'רץ', וינטרס וכן הלאה, דופלו. אבל מה שאני מנסה להגיד, זה אני חושבת שאנחנו צריכים לשנות את הטרמינולוגיה שלנו לגבי
מידע וידע, ומה התפקידים שלהם, כי אנחנו בעולם שהולך ומשתנה, נצטרך כל הזמן לבנות דברים חדשים, בניגוד למה שעשינו עד עכשיו. עד עכשיו בעיקר השתדלנו לבנות יותר טוב את הדברים שאנחנו יודעים. אנחנו נצטרך לבנות דברים חדשים, וכדי לבנות דברים חדשים, קווין קיילי המופלא מלמד אותנו, אנחנו צריכים ללכת לאיבוד. ואני חושבת שכולנו נדרש, אנחנו נדרשים לעשות את מה שהמורים הכי טובים שלנו בהקשר הזה זה הילדים, זה ללמוד מחדש ללכת לאיבוד, ולשנות את התפקיד של המידע והידע בהקשר הזה. אז זה ככה איזושהי מחשבה שהייתה לי היום בבוקר, מוקדם בבוקר, והיה לי חשוב לשתף אתכם בה דווקא, כי אני רוצה שמהזווית הזאת תיקחו את מה שאני כרגע נדבר עליו, לא כאקסיומה ברורה וסגורה ושצריך לקחת אותה מכאן, זה הדבר ובתוכו אנחנו צריכים לעבוד, אלא כמשהו שאתם לוקחים דווקא כל אחד ברמה האישית שלו, והולכים איתו למקום שמעניין אתכם. אז מה שאני רוצה כרגע, אחד המורים שלי, שכחתי איך קוראים לה שלא נדע, הגל, לפני שנה דיבר על המשמעות של 2020, הוא לא ידע למה הוא מתכוון אולי, אבל דווקא אני חושבת שהשנה הזאת מאוד המחישה את זה, והוא אמר ששניים כמובן זה שיתוף הפעולה, וכמובן שאפס זה אינפיניטי, ואם יש משהו שהשנה הזאת הצטיינה בו, זה כמובן בשיתוף הפעולה, ואם אנחנו עוד לא שמים לב, אני כבר אומרת לכם שהיא פתחה בפנינו אין סוף אפשרויות. אני רוצה לשנייה אחת, הכנתי מערך מאוד רחב של שקפים, והבוקר כשהתכוננתי למצגת אמרתי לא, אני אבנה מצגת נפרדת שמדברת על מעבר מעולם של חסר לעולם של שפע, ופשוט אני אכניס בה את כל השקפים האלה. אני לא אוהבת להתחיל בדרך כלל עם גרפים, אבל אני חושבת שיש כאן כמה דברים שאנחנו צריכים לקחת אותם בחשבון, כי אנחנו רצים, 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 ואנחנו לא כל כך שמים לב מה קרה, אז ממש כמה שקפים עם גרפים, רק כדי להמחיש לנו מה קרה לנו בעשור האחרון, כי אנחנו לא תמיד שמים לב. שימו לב מה קרה לנו. Extreme poverty. אנחנו היינו ב-2010 למעלה מ-40% חיו בעוני מנבל. מה זה אומר עוני מנבל? זה אומר שאתה חי על, לא חשוב, זה פחות מ2.5, פחות מ1.5, זה לא כך משנה, זה לא דברים בכלל שאנחנו יודעים, אין לנו בכלל את המושג, אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא מבינים איך זה לחיות בכאלה תנאים, אוקיי? ואנחנו יורדים כרגע, תראו מה קורה לנו, תראו את הירידה בעשור הקרוב, אנחנו יורדים מקרוב ל-16% ל-9.3, זה עדיין יותר מדי. אבל אני מאוד מאוד מקווה, ואני בהקשר הזה מרשה לעצמי לצטט את ביל גייט, שמאמין שאנחנו כנראה נסיים את העוני המנבל בעשור הקרוב. ואני רוצה להזכיר לכולנו, למי שמה שנקרא מפקפק ביכולות של המין האנושי, שאם היינו נולדים ב-1820, 93% מאיתנו לא היו יודעים בערב, אם יהיה לנו, בבוקר סליחה, בערב אם יהיה לנו מה לאכול בבוקר, ובבוקר אם יהיה לנו מה לאכול בערב. ואני חושבת שזה מופלא, אני חושבת שברגע שאנחנו מה שנקרא מטפלים בצרכים הבסיסיים שלנו, אנחנו יכולים ללכת הלאה. אז תראו מה קורה לנו, זה התפתחות שלא תאמן, ואני מקווה שאנחנו מה שנקרא נתקדם הלאה. אז מי קרוב ל-16% לפחות עכשיו אנחנו 9%, אני מקווה שנגמור את זה בעשור הקרוב. אם אנחנו מסתכלים על משתנה אחר, זה הנושא כמובן של נגישות לחשמל. תראו מה קרה לנו בשנה, בסך בעשור האחרון. אנחנו מגיעים למצב שיש לנו עוד מיליארד איש. עוד מיליארד איש שיש להם נגיעה לחשמל. וברור שברגע שיש לנו חשמל, הכל משתנה. אנחנו יכולים לשמור על הבריאות שלנו, על הסניטציה, אנחנו יכולים ללמוד, אנחנו יכולים להתחמם. יש לזה השלכות חברתיות אדירות, כי כשאתה לא במצב של סרווייבינג, אתה כמובן יכול להרשות לעצמך, לדאוג יותר טוב גם לעצמך וגם לאנשים שאתה אוהב, אז ככה אנחנו נראים. אז תראו איך אנחנו כרגע מגיעים. והדבר הבא זה כמובן מה קורה לנו עם האינטרנט, שאנחנו נדבר תכף עליו בהמשך, את החשיבות שלו, אבל מה שזה אומר זה שלמעלה מ-60% כבר היום משתמשים באינטרנט, ושמעתי השבוע אישי הרצאה שדיברו על זה שבסך הכל יש לנו כרגע 4 מיליארד, סביב 4 מיליארד מבוגרים, ויש לנו בערך סביב פחות או יותר מספר סמארטפונים. זאת אומרת שכמעט לכל מבוגר יש איזשהו סמארטפון, בגדול יש אנשים כמעט שיש להם שני סמארטפונים, אבל בגדול מה שזה אומר זה לא רק שאנחנו נמצאים על האינטרנט, אלא
למעשה אנחנו יכולים למקסם את מה שהוא יכול להציע לנו. ואני רוצה לחבר את זה לשנייה אחת, אנחנו לא נרחיב על זה כרגע, אבל אני רוצה להסביר שברגע שנולדת פלטפורמה חדשה, שמשותפת לכל המין האנושי, זה השלב שבו נולדת תרבות חדשה. אם אנחנו חושבים שאנחנו כרגע יודעים עוד מה האינטרנט יכול לעשות, אני מעריכה שאנחנו מה שנקרא בבייבי סטפס, אנחנו בשלבים הראשונים בכלל, כי רק עכשיו מתחילה להיווצר אופציה לתרבות משותפת, וכמו שאומר פיטר דיאמנדיס, אנחנו נעלה את כל מי שעדיין לא נמצא לאינטרנט, כנראה בשלוש השנים הקרובות, אנחנו כנראה נעלה אותם גם לאינטרנט, ואז יש לנו פלטפורמה. זה בדיוק כמו שהעולם השתנה אחרי שגוטנברג, מה שנקרא, המציא את הכתב, סליחה, את הדפוס, וכמובן שיש לנו, לא יודעים, זה 1460 או 1480, לא משנה, יש דילמה, לא משנה, זה לא מה שמשנה. אבל אז היה פוטנציאל. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכולנו שאז המהפכה הזאת התפספסה. כי כשאנחנו מגיעים ל-1820, רק עדיין 12% מהאוכלוסייה יודעים קרוא וכתוב. תארו לצלכם מה היה קורה, אם כמו שהיום אנחנו קרוב ל-90% היו יודעים קרוא וכתוב. אז מה שזה אומר, הדבר הזה שהוא כל כך משמעותי, והוא נראה כאילו נתון טכני, זה אומר לאן הולכת המהפכה הבאה, מאיפה היא תבוא. ואני צריך לדעת שמה שהולך לקרות לאינטרנט, ואני לא מדברת על זה שיהיה לנו גם כל מיני אינטרנטים, ולא מערכת אחת בלבד כנראה, זה שזה יהיה הבסיס שיאפשר לנו להערכתי להתחיל לפעול כמו ציוויליזציה אחת. אני חושבת שאם משהו אחד השנה הזאת הוכיחה לנו, זה את ההכרח להתחיל לחשוב כמו ציוויליזציה. ולא כמו יחידים, לא כמו קבוצות, לא כמו מדינות, לא כמו אזורים. אוקיי. אני רוצה להתקדם רק לדבר אחד אחרון, השקף האחרון עם הנתונים, וזה מה קורה לנו כרגע עם רמת ההכנסה הגלובלית שלנו, שדרך אגב היא עולה בכל העולם. ובלי לשים לב, בעשור האחרון אנחנו עלינו ב-30% בטוטל GDP. עכשיו אני לא אכנס כרגע לדיון, יהיה לנו זמן השנה לדבר על הנושא של האם GDP בכלל זה המודל הנכון למדוד את העושר של מדינות וחברות וכן הלאה סוסייטיז, אבל אני כבר אומרת שגם אם אנחנו מסתכלים דרך הפריזמה הזאת, אנחנו רואים גידול משמעותי. ואני רוצה להזכיר לכל אנחנו דיברנו כבר על בינה מלאכותית, ורק בינה מלאכותית לפי הערכות של ארק, עתידה להוסיף $30 טריליון ל-GDP הגלובלי שלנו עד 38, שזה בערך מחר בבוקר. אנחנו לפני קפיצה. כן. לא לינארית, אלא אקספוננציאלית גם בכסף שיהיה בעולם. אז זה ככה ממש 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 רק לתת לנו הבנה איפה אנחנו נמצאים. ואני לרגע אחד שמה כאן על גבי השקף הזה, כי תמיד אחר כך מבקשים ממני, אז אני אומרת, אלה בעיניי המגמות המרכזיות לעשור הקרוב, ואני אשתדל להציג כמה שאני אצליח מהן היום, וחלק מה שאני אעשה זה שאני אשלב ביניהם כדי שתראו גם אתם את הקשרים. אבל כל דבר כזה הוא הזדמנות. הוא הזדמנות גדולה מבחינה חברתית, הוא הזדמנות גדולה ברמה האישית, והוא הזדמנות גדולה בהיבט העסקי. והשאלה פשוט איזה פריזמה, זאת אומרת איזה משקפיים אנחנו שמים כשאנחנו חושבים על ההזדמנות הזאת. ואני רוצה לדבר על מה שאני חושבת כולנו מרגישים כרגע, שבעצם אנחנו נמצאים בביג שיפט. ואנחנו נמצאים כרגע בהאצה של השינוי הזה. וכרגע אם אנחנו מדברים על זה, תכף אני אדבר על כל מה שמופיע כאן על גבי השקף, אבל אפילו אני רוצה לדבר על הסיפור שפתאום כולם מרגישים שזה בסדר שאנשים עובדים מהבית. נו באמת. סלחה שאני אומרת, היה ברור גם קודם שאנשים, זה יהיה בסדר אם יעבדו הבית, אבל אנחנו לא יכולנו, לא, הקושי שלנו, של בני אדם, הוא כל כך גדול עם עצם המחשבה על שינוי, שינוי כל כך מאיים עלינו, שהנה בשנה הזאת פשוט לא הייתה ברירה, אז אנחנו זזנו, כי לא הייתה ברירה, כי לא יכולנו לעבוד במשרדים. עכשיו, יש כמה תמות קריטיות למה שהולך להיות, מה מרכיב את הביג שיפט, את השינוי הגדול בריאה הכוללת שלנו, ואני חושבת שחשוב לשים על זה רגע את הדגש, ואני חושבת שאנחנו נראה בעשור הקרוב, בעולם העסקי, וכתוצאה מזה גם עבורנו כפרטיים, מעבר מהלחץ ליעילות, כן? מה שנקרא performance, איך אני עושה יותר בפחות, כן? הנושא הזה, התפיסה הזאת של איך אני עושה יותר בפחות, זה תפיסה שלא
תהיה רלוונטית, היא לא תהיה רלוונטית בגלל העוצמה של הטכנולוגיה, כי אנחנו הולכים לעשות מיקור חוץ לחלק גדול מהדברים, מה שנקרא, שעומדים בבסיס של הפרפורמנס, כתמה, כלומר, איך אני עושה יותר בפחות, ויותר מזה, משום שזה יהיה זמין לכולם, זה יהיה גנרי בדיוק כמו חשמל, לכולם תהיה בינה מלאכותית, תהיה בינות מלאכותיות, אנחנו נדבר על זה, בהמשך בהרצאה לבינות הבינה המלאכותית, אין בינה אחת, יש בינות מלאכותיות, אוקיי? ואנחנו, יהיה לנו את הרובוטים, כי ברגע שאנחנו מסברים, מה שנקרא, קווין קיילי קורא לזה לא בינה מלאכותית, אלא מה שנקרא artificial smartness, אוקיי? תבונה כדי להקל לנו עם הקושי, עם הקושי שלנו, עם השפה, עם הבינה המלאכותית, אבל שברגע שאנחנו נחבר את זה ולכולם יהיו בינות מלאכותיות ולכולם יהיו רובוטים, זה לא יהיה כבר, זה לא יהיה מקור כבר לדיפרנשיאשן וליצירת יתרון תחרותי, ואנחנו נראה שהסיפור זה איך אני מסתכל מעבר לאופק. ולכן בכל הקשר שהוא הסיפור של להיות מסוגלים, רגשית, מנטלית, קוגניטיבית והתנהגותית, ללכת לאיבוד, זאת יהיה מי שילמד איך הוא הולך לאיבוד, ויאמץ את זה לליבו, הוא זה שיגיע בסופו של דבר להזדמנויות הגדולות, כי הם הרבה מעבר למה שאנחנו רואים. הדבר הראשון, אנחנו כרגע חיים בעולם, ואני מקווה שאנחנו זזים ממנו, אני מאמינה שאנחנו זזים, אני רואה כוחות גדולים מאוד שנעים בכיוון הזה, אנחנו כרגע חיים בנרטיב שנשען על איומים. ואני חייבת בהקשר הזה להגיד, ולא שיש לי חס וחלילה אף מילה רע להגיד על העיתונאים כעיתונאים או כבני אדם או על מנהלי העיתונים, אבל עדיין אנחנו רואים שהמדיה המסורתית נשענת על נרטיבים שנשענים על איומים. ולא על הזדמנויות, ולא על הזדמנויות. אנחנו יודעים כבר שהמגדלה שלנו רגישה למסרים שליליים, פי 7 או פי 10 לא משנה, ולכן מה שנקרא, אנחנו כל היום מחפשים מה האיום ומה מפריד, מה עלול להיות הסיכון הגדול. אבל ברגע שרוב הסיכונים, והסיפור המדהים של הקורונה בעיניי, הסיפור המדהים של הקורונה בעיניי, זה הקריאה של ההתעוררות. ויש לנו כרגע תובנות קולקטיביות שנולדות, ודיברנו עליהם, ואני לא רוצה להרחיב, אבל אין ספק שהסיפור הזה של אנחנו צריכים לחיות על סיפור שנשען על איומים, הוא לא יהיה רלוונטי יותר. הוא לא יהיה רלוונטי כי אנחנו נטפל בהם בצורה, בעיניי לפחות, האמון שלי, ומה שאני מאמינה בזה שאנחנו נערך לטיפול, כי תראו מה קרה אפילו רק עם החיסונים. חבר'ה, תבינו, חיסון בעבר לקח לנו עשור, עשור לייצר, לא סתם, הוא כל הזמן על עבד אותו מדויל, אתה נותן לאנשים את הווירוס מוחלש וכן הלאה, כמראה מקום, הסיפור של הפלטפורמה שמודרנה ופייזר בנו, הוא יאפשר בעצם התמודדות שונה לחלוטין, כאשר בעצם התאים שלנו מקבלים מה שנקרא אינפורמציה חדשה וכלים להתמודד אחרת עם איומים. אנחנו עושים אוגמונטציה, אנחנו עושים שדרוג של המערכת החיסונית שלנו, אוקיי? בדיוק כמו שבעצם מערכות אחרות יודעות לעשות, כמו בקטריות וכן הלאה. אז אני רוצה שנבין שזה נורא נורא קריטי. אז זה הדבר הבא שאנחנו הולכים לב. הסיפור הבא זה, מאיפה אנחנו שמים את האטנשן הציבורי שלנו, וזה לא משנה כרגע, אנחנו מדברים כרגע על העולם העסקי, אנחנו ראינו שעבדנו מה שנקרא, מה טוב לבעלי המניות, שדרך אגב זה תמה חדשה יחסית, היא רק התחילה להתפתח בשנות ה-40 וה-50 למאה הקודמת, היא קיבלה כמובן את הנעיצה הסופית עם המאמר של מילטון פרידמן ב-1978, שבעצם אמר, חברות צריכות לדאוג לבעלי העסקים, לבעלי המניות, ואז מה שנקרא בעלי המניות עברו מהמקום האחרון, במי שמקבל את התגמולים, אחרי העובדים, אחרי הספקים, אחרי החברה וכן הלאה, הם עברו למקום הראשון. אנחנו חוזרים כרגע לסיטואציה שהראייה ההוליסטית, שכל מי שקשור לארגונים, וזה לא משנה כרגע אם זה קופות חולים, או אם זה מדינה, או אם זה חברות עסקיות, זה לא רק אותה קבוצה, אוקיי? שלכאורה היא זאת שמגיע לה, משום שהיא השקיעה את הכסף הראשוני, ולא שאני מזלזלת, אני חושבת שקפיטליזם זה המצאה מופלאה, אנחנו צריכים רק להתאים אותו, כמו כל טכנולוגיה, ובעיניי זה סוג של טכנולוגיה, כי זה רעיון, כי אתה יכול להיות חדשן, ואתה יכול שיהיה לך תמות, ובשום שברגע שאנחנו דיברנו על איך אנחנו מגירים טכנולוגיה, שזה בעצם תשתית לפעולה, אנחנו יכולים להבין שגם כאן אנחנו צריכים לעשות שינוי. וכתוצאה מכך, הסיפור שכולנו חיים, ואני הראשונה שתודה שככה היא חיה, אוקיי? אוקיי, אפילו בעולם שלי, זאת אומרת מה שנקרא zero sum game,
זאת אומרת, אם לך יש יותר, לי by definition יש פחות. לא רלוונטי, לא יהיה רלוונטי יותר הסיפור הזה. הסיפור יהיה בעצם פוזיטיב סאם גיים. זאת אומרת, כשלי יש יותר, גם לך יש יותר. כי אנחנו נפסיק להסתכל על המתחרים שלנו כמישהו שבא לקחת ולאכול מהעוגה שלנו, אלא כעל שותפים פוטנציאליים. למה? משום שעוד, כמו שאפילו רק דרך ההיבט של הכסף, ששמתי את רק את הבינה המלאכותית, ה-30 מיליארד טריליון שהם מוסיפים לנו, יש לנו כל כך הרבה הזדמנויות, שזה כמעט ייראה לנו מטופש לבזבז אנרגיה על להתחרות. אוקיי? ואם אנחנו עוברים ואנחנו מאמצים את המודל של סיימון סינק, שהוא מדבר איתנו, לא על המשחק הזמני, אלא אינפינט גיים, ואנחנו מאמצים את הראייה שאנחנו בעצם הולכים מאוד רחוק, אז למה לבזבז אנרגיה על הדבר הזה? יש מספיק לכולם והרבה מעבר לכך. אז זה ככה אם אני צריכה לסכם. עכשיו, מה הפלטפורמה? מה מאפשר לנו את כל הדבר הזה? זה כמובן ההתפתחות של הטכנולוגיה. אני רוצה להזכיר לנו שבשבילי טכנולוגיה היא מקבילה לילדים שלנו. אנחנו מביאים אותה לעולם, אנחנו יכולים לכוון אותה, אנחנו יכולים גם להעיר לה אם היא לא מתפקדת בצורה טובה, ומה שחשוב לדעת אבל שכל רמה של טכנולוגיה נבנית למעשה על קודמתה. אבל ודרך אגב צריך לדעת שקודמתה לא נעלמת. אנחנו עדיין נמצאים גם בכלכלה לצורך העניין, או בטכנולוגיות החקלאיות הבסיסיות, אנחנו רק משדרים אותן. ואנחנו בעצם יכולים להתייחס, ואני מרשה עוד פעם לעצמי לצטט את קווין קיילי המופלא, זה ממלכה בפני עצמה, הוא קורא לה The Seventh Kingdom. ומה שנקרא, אנחנו מתפתחים יחד איתה, הטכנולוגיה ואנחנו, יש לנו תלות, אוקיי? ואנחנו משתלבים, ואנחנו מתאחדים כל הזמן. אוקיי, אנחנו ממציאים את הטכנולוגיה, והיא מה שנקרא, אנחנו מה שנקרא מארגנים אותה, אנחנו מסדרים אותה, אנחנו שייפ her מה שנקרא, ואז היא משפיעה עלינו וכן הלאה. יש לנו co-dependency. אנחנו, ומה שמאוד נהיה נראות זה גם עוד פעם את השפה, ועוד פעם אני רוצה, פשוט שמעתי אותו השבוע הרבה מאוד, כי אני כל כך נהנית, כל דבר אני יכולה לשמוע 30 פעם, והוא אמר משהו נורא נורא יפה, הוא אומר שכשאנחנו, כשאנחנו אומרים למשל בינה מלאכותית, זה משהו שאנחנו רוצים שיהיה, עוד אין לנו אותו, עוד אין לנו אותו, אבל ברגע שיש לנו אותו כבר, אנחנו הופכים אותו למה זה כבר, מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה כבר בשם הטכנולוגיה, זה Deep Learning וכן הלאה, או Machine Learning, לא חשוב, הסיפור הזה. ואנחנו צריכים להבין שהטכנולוגיה, חבר'ה, אין לה מודעות. כשאלפה גו זירו מנצח את אלפה גו, את אחיו הגדול, הוא לא מאושב, הוא לא שמח. אבל כן אנחנו יכולים לראות, זאת אומרת, מודעות, שזו סוגיה מאוד עמוקה, ויש על זה לא מעט שאלות פילוסופיות ופסיכולוגיות במערכת של הנורוסיינס, כי אנחנו לא באמת עדיין יודעים מה זה, אבל אנחנו לא חושבים שאני, זאת אומרת, אני לפחות לא מאמינה שתהיה למודעות בזמן הקרוב, אבל כן תהיה לטכנולוגיה יכולות חדשות, אוקיי? ואם אנחנו יכולים למשל לראות, יש לנו כאלה היום אפילו גם את הוואקום קלינר, את שהם אומרים להם, כרגע שאתה עומד להתרחק, ברגע שאתה עומד, אתה עומד להפסיק, מה שנקרא, אתה צריך להיטען מחדש, כי הולך להיות לך פחות מדי חשמל כדי לתפקד, אנחנו רואים אותו הולך ומחפש, כן, עם הזנב שלו, מרים את הזנב ומחפש איפה יש חשמל, זה דוגמה למה טכנולוגיה תהיה מסוגלת. עכשיו, זה לא צריך להפחיד אותנו. כמו שאנחנו לא מוטרדים מזה שכשהילד שלנו אומר, אני סליחה, אני צריך ללכת לשירותים, הוא מחפש את השירותים הקרובים והולך לבד. זאת אומרת, אני חושבת שההבנה שלנו וההתייחסות שלנו לרובוטים ולבינה המלאכותית ולשאר הטכנולוגיות, תחייב אותנו, אנחנו נהיה חייבים לעבור רוויזיה בחשיבה, כדי לאפשר לעצמנו להנות מהטכנולוגיה, להשתמש בה וגם לכוון אותה. וגם לכוון אותה. אבל אנחנו יודעים כבר שתוכנות בעתיד לא תכתבנה רובן אך ורק על ידי בני אדם, הם תעשינה ביחד. שאנחנו יודעים כבר שאלפה גו זירו הצליח ללמד את עצמו לבד איך ללמוד, רק אמרו לו את החוקים, ואני יכולה להבטיח לכם שהשלב הבא יהיה שגם לא יגידו למערכות של לבינות מלאכותיות וכאלה, תלמדו. מהחוקים יגידו להם, תסתכלו ותגידו לנו. אבל גם השלב הזה יגיע. עכשיו, בעיניי זה מושלם. אוקיי. עכשיו, אוקיי. אם אנחנו מתקדמים הלאה, אנחנו רואים שבעצם הטכנולוגיה בעצם מגיעה לתוך מה שנקרא, היא מתקדמת לתוך הלא ידוע. אוקיי? אנחנו רואים שיש לנו קצב הרבה יותר מהיר של הטכנולוגיה, אנחנו רואים שיש לנו, וזה קריטי, סוגים חדשים של אינטליגנציות. ולמה זה כל כך חשוב?
כי אנחנו נערכים לכמות כל כך גדולה של קשיים ובעיות, שלמעשה אנחנו לא יודעים מה יהיה איתן, מה יקרה איתן. ואנחנו נצטרך סוגים חדשים של אינטליגנציות, ואני חושבת שיש כאן איזשהו היבריס המחשבה, מה שנקרא, שדבר ראשון שאינטליגנציה על איזשהו רצף, כן? וכמו עם מגפון, וכאן עוד פעם אני מצטטת את קווין קיילי, כי זה פשוט דימוי נפלא, שכאילו יש לנו כרגע מה שנקרא אינטליגנציה של עכבר, של סוס, ואחר כך אנחנו של איזשהו בן אדם, ואז בן אדם נורמלי, ואז איינשטיין, ואז גאונות וכן הלאה. הוא אומר, זה לא רצף כזה, זה לא נכון, הוא אומר, זה מערכות שלמות. זה כמו פסנתר שיש עליו הרבה מאוד קלידים, ואתה יכול לנגן בהרבה מאוד דרכים שונות, ובעצם מה שאנחנו כרגע יכולים לראות, זה שאנחנו מפספסים כאשר אנחנו חושבים שיש רצף אחד של אינטליגנציה, ויש סוג אחד של אינטליגנציות, ואנחנו בוודאות נצטרך הרבה מאוד סוגים של אינטליגנציות, גם כדי להתמודד עם האיומים, אבל בעיניי הרבה יותר מעניין, כדי לאפשר לנו ליהנות מכל ההזדמנויות הגדולות שיש לנו. אז מה שאנחנו נראה זה שאנחנו ניתן למכונות שלנו כלבינות המלאכותיות ולרובוטים הרבה יותר יכולות, למשל היכולת להרגיש כאב. כן, אם רובוט יכול להרגיש כאב, הוא כנראה יגיב אחרת כאשר אם הוא למשל צריך לטפל בקשישים. ואני רוצה להזכיר לנו שאנחנו נערכים לסיטואציה שבה יש לנו יותר אנשים מבוגרים מאשר אנשים צעירים. השנה הקודמת הייתה כבר שנה שבה היו לנו יותר אנשים מעל גיל 65 מאשר מתחת לגיל 6, מי יטפל בהם? כן, ביפן למשל אנחנו רואים כבר את האימות של המגמה הזאת, אוקיי? כאשר אין מה לעשות, אין לנו שם אנשים צעירים שיכולים לטפל באנשים מבוגרים, זה גם מדינה שלא כל כך אוהבת מהגרים, והיא לכך ובהתאם לזאת הם מאמצים את הטכנולוגיה. עכשיו ברגע שהרובוט שמטפל בי יודע מה זה כאב, הוא יהיה הרבה יותר, הוא ידע לתפקד אחרת, אוקיי? אנחנו יהיה להם הרבה יותר הבנה של הסביבה, ותהיה להם יכולת כתוצאה מכל הדברים האלה, להבין מה זו אמפתיה ולהתייחס. עכשיו אנחנו לא צריכים לפחד מזה, כי מה שזה יאפשר לנו, זה יאפשר לנו למקסם את היכולות של הכלים שאנחנו, אני רוצה להזכיר לנו שוב, אנחנו ממציאים. אוקיי. ומה שאנחנו נראה, אנחנו נראה שיתוף פעולה בין כל הטכנולוגיות, מה זה אומר שאנחנו מחברים בין בינה מלאכותית ובין הדפסת תלת מימד ובין היכולת שלנו, מה שנקרא, לבנות, לנהל לגמרי אחרת את המכלול, סליחה, מרחב הזמן נולד לנו ורטיקל פארמינג, נולדת לנו מה שנקרא חקלאות ורטיקלית וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו אני רוצה להזכיר לנו שכל טכנולוגיה פותרת בעיות קודמות, אנחנו כרגע עסוקים מה בלפתור את הבעיות שהטכנולוגיות הקודמות שאפשרו לנו כמובן את המהפכה התעשייתית, אוקיי? אז אין ספק שכרגע הטכנולוגיות החדשות שאנחנו מתעסקים איתן כרגע, התפקיד שלהם בין השאר זה בפירוש לפתור את הבעיות, ואין טכנולוגיה שלא יוצרת בעיות, לא להתבלבל, אוקיי? אבל עדיין, ואני רוצה להגיד אתכם שגם כל טכנולוגיה חדשה שאנחנו מביאים, תייצר גם בעיות חדשות שיפתיעו אותנו. אבל מה שהשאיפה שלנו בעצם, ושוב זו אמירה מופלאה של קווין קיילי, אנחנו רוצים כל הזמן ליצור את השיפור באחוז אחד, בפתרונות. בזיהוי של ההזדמנויות במינוף שלהם, ומה שזה אומר לנו, עצם זה שאנחנו אומרים את זה בעצם, זה שאנחנו נתקדם, כי ככה את האנושות מתקדמת. בינינו כל אחד מאיתנו, הוא מתקדם כל שנה אחוז אחד, מצבנו מצוין. אבל הכי חשוב, חבר'ה, העתיד לא מוכתב. אין מישהו שישב, אין איזה חדר סגור שבו יש שלושה אנשים ומחליטים מה יהיה העתיד שלנו. אוקיי? אין כזה דבר. וגם דרך אגב, אם הם חושבים שהם יעשו את זה, זה לא יעבוד. אוקיי? המין האנושי הרבה יותר חזק. ולכן אני חושבת שכל הסיפור הזה והדיון עם הטכנולוגיה, והייתי אומרת, והקונפליקט האינסופי שלנו עם הכלים שאנחנו מייצרים, אוקיי? נובע מזה שלמעשה יש לנו, אנחנו תלויים בהם, ומצד שני אנחנו מפעילים אותם, זאת אומרת, הם עוזרים לנו להתקדם, ובזכותם אנחנו מתקדמים, ואז אנחנו משפרים אותם, וזה כנראה קונפליקט מובלה שאנחנו כל החיים נחיה איתו, ואני רוצה להזכיר לנו שכבר ב-400 לפני הספירה, אפלטון יצא בקריאה מאוד מאוד חדה, שבה הוא אמר, כרגע אנשים יפסיקו, ובטח בני הנוער יפסיקו להשתמש בזיכרון שלהם, בגלל הטכנולוגיה החדשה, והטכנולוגיה החדשה הזאת, מה היא הייתה? היא הייתה למעשה הכתב. אוקיי? אז אנחנו רואים שכל דור מתקשה עם הטכנולוגיה שמשפרת את חייו. אנחנו כנראה כל כך אמביוולנטים, עוד פעם אפרופו שליטה וללכת לאיבוד, כי כשיש טכנולוגיה חדשה, המשמעות העמוקה ביותר שלה בעיניי זה הזדמנויות חדשות. אבל
כדי לזהות את ההזדמנויות החדשות האלה, אתה צריך לעזוב את המוכר. מה המשמעות העמוקה של לוותר על המוכר? ללכת לאיבוד. ואין לנו תרגול. אין לנו תרגול בללכת לאיבוד. תמיד התרגול הקלאסי שלנו, זאת אומרת, אוקיי, זה אני הלכתי ליער והלכתי לא לאיבוד. אז נכון שיש לנו סיפורים בתרבות הקולקטיבית שלנו, כן, של מה שנקרא, של גילוי ארצות הברית, על ידי קולומבוס, כן, אבל תמיד יהיה מי שיגיד, כן, אבל בזמן שקולומבוס מצא, היו כנראה עשרות או מאות, בתקופה האלו פשוט לא היו משאבים כל כך גדולים, שניסו לחפש את הודו והלכו לאיבוד ולא שמענו עליהם מעולם. זאת אומרת, הסכנה התפיסתית שמלווה אותנו, כן, הצל של הללכת לאיבוד, זה הדבר שאנחנו נצטרך להתמודד איתו כדי למנף את מה שזה נותן לנו. אוקיי. כי הטכנולוגיה הולכת אל הלא נודע, ואנחנו נלך איתה, ביחד. וכל הסיפור הזה מוביל אותנו להאצה של ההאצה, ואם יש משהו שאנחנו חווינו בשנה האחרונה, ללא ספק, זה כמובן את ההאצה של ההאצה, יהיה לנו יותר טכנולוגיות, יהיה לנו יותר מימון, יהיה לנו יותר צרכים, יהיה לנו יותר כוונות, יותר שאיפות, ויהיה לנו יותר יכולות, והתוצר מעבר לזה של המיל האנושי, זה מערך נרחב של שיתופי פעולה, באנגלית יש הרבה יותר מילים לזה, collaboration וcooperation וכן הלאה, אבל בישראל לא, אנחנו נשתמש במילה הזאת, זה לא משנה, כולנו מבינים מה אנחנו מדברים, כשאנחנו רואים שיהיו הרבה יותר שיתופי פעולה, זה דבר שהוא קריטי. עכשיו, מה שזה אומר, אני יכולה להבטיח לכם שהיום זה היום הכי איטי בחיים שלכם, אבל אני רוצה להגיד שהאנטידוט בעיניי, לקושי שנלווה לנו בגלל ההאצה של ההאצה, והתחושה שכולנו כרגע קצת מבולבלים, אידי ויינר קוראת לזה כמובן דפלושן, זה הקולבוריישן. אנחנו לא לבד, ואם אנחנו הולכים ביחד, אנחנו גם נגיע יותר רחוק, אבל גם נהנה מהדרך שזה לא פחות חשוב בעיניי, כי יש לנו בינתיים לפחות נכון לכרגע חיים אחד. אוקיי, וזה בעיניי הוביל אותנו שזה מה שקורה לנו בשנה האחרונה. אנחנו עוד לא שמים לב, חבר'ה, תבינו, זה שיש כרגע שני חיסונים, וכרגע מחכים לזה של אוקספורד, שהוא כמובן יהיה הרבה יותר זול, והוא נשאר על המודל הישן, לא משנה, לא ניכנס לסוגיה כרגע, אם היה נכון להשקיע שם כך באנרגיה, כמובן, אנחנו רוצים כמובן שכולם יחיו, ואנחנו לא רוצים שאף אחד ימות, ובטח לא ממחלה או מגיפה, אבל אנחנו צריכים להבין שכרגע יש מאות ואלפי סטארט-אפים בתחומים שונים, שהם תוצר של האקסלרציה שהקורונה יצרה. ובעיניי אבל הדברים הכי משמעותיים, זאת אומרת, יהיו הרבה מאוד סטארט-אפים, ויהיה טיק-טוקים חדשים, ויהיה אינטרנט חדש וכן, אבל מה שאותי מרגש, זה הסיפור שיהיה מדע חדש. ושמעתי את סוסקין, סוסקין הוא מדען שמתעסק בפיזיקה וכן הלאה, והוא רואיין באיזשהו פודקאסט ב-MIT, על ידי הבחור המקסים, שכחתי את השם שלו, יש סדרה מדהימה שלו, תכף אני אזכר רגע, אני אגיד לכם, כי זה חשוב, הוא פשוט כל כך מקסים, אז אני אגיד לכם מי הוא, כדי שתוכלו, אלכס פרידמן, אלכס פרידמן, אני ממליצה יהודי, יוצא ארצות הברית, שאביו הוא מדען, והוא הגיע לארצות הברית, והוא כל שבוע בערך יש לו שיחות מדהימות, על כל דבר שקשור לבינה מלאכותית, אבל לא רק, וכשהוא מראיין את סוסקין, סוסקין אומר לו, וסוסקין הוא כבר איש מבוגר. וסוסקין אומר לו, אל תתבלבל, הוא אומר לו, שואל אותו, מה אתה חושב שיקרה חדש? אז הוא אומר, הכל הולך להיות חדש. אז הוא שואל אותו, אלכס, תגיד לי, מה, ואתה חושב שגם יהיה מדע חדש? אז הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, אתה רוצה להגיד שיכול להיות שכל התגליות של איינשטיין, כן, אני רוצה להזכיר לנו שאיינשטיין בשנה אחת כתב 5 פייפרים, שאם אני אכתוב יום אחד שורה ראשונה בזה, עשיתי את שלי בעולם הזה, הוא אומר, כן, יכול להיות. זאת אומרת שזה גם כן מאוד מאוד מעניין, שבעצם אנחנו אומרים לעצמנו תמיד, בוא תפריד בין ידע או מידע או עובדות, ובין דעות, שזו הבחנה מאוד חשובה. אבל מה קורה כאשר, כתוצאה מההאצה, גם ההבנה שלנו, של העובדות משתנה, של מה זה תא, ומה זה דארק מטר, ומה זה היוניברס שלנו. לכן החשיבות של להתאמן וללכת לאיבוד היא כל כך קריטית. כי אנחנו נהפוך את הללכת לאיבוד למשהו שהוא כלי עבודה שלנו, ואני פתאום חושבת, עכשיו שאני מדברת, שאולי אנחנו צריכים אפילו לשנות את המונח ללכת לאיבוד. אולי זה לא ללכת לאיבוד. לא יודעת.
אולי המילה אובדן היא כל כך קשה לנו בתוך הסיפור הזה, כי אובדן זה מה שאנחנו מבטרים, ויכול להיות שאנחנו צריכים להמציא את זה ללכת לגלות, ללכת להתנסות. כמו שאנחנו יודעים שהמילה כישלון היא מילה מאוד מאוד קשה, ואחד הדברים המשמעותיים שאנחנו נצטרך בשנה-שנתיים הקרובות, לא מעבר, כי אנחנו צריכים להצלחון, נכון, זה יהיה כלי חדש, זה להמציא לנו טרמינולוגיה חדשה, אנחנו צריכים שפה חדשה. אני רוצה להזכיר לנו שרק כאשר נולדה המילה אמפתיה, בזמנו, כאשר שאלנו את עצמנו איך ייתכן ששני אנשים מסתכלים על תמונה ומגלים את אותו דבר, פתאום נולדו כל התנועות החברתיות החדשות, המשמעותיות, שחרור אנשים, שחרור העבדים וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אז הסיפור של השפה, לדעתי הסיפור שהאקסלרציה של האקסלרציה מחייב אותנו, והצורך הלכת לשנות את הדפוסי חשיבה מחייב אותנו לשפה חדשה. אז הסיפור של המדע החדש, אוקיי? ואם אנשים לא יפחדו, אם אנשים יפחדו, אנחנו לעולם, אנחנו נלך אחורה, אנחנו נלך קדימה, וכל זה זה מעבר לדמיון שלנו. ואני רוצה להזכיר לכולנו שאנחנו לא מספיק מתאמנים בדמיון, ועל ללכת לאיבוד ולהשתמש בדמיון, זה שני הכלים המשמעותיים. ומי שאני רוצה להזכיר לנו, שהם המורים הכי טובים שלנו, זה הילדים שלנו. אז מה שאני מציעה, זה לא ללמד את הילדים, אלא לקחת מהם שיעורים, ולא בהכרח לתקן אותם. אלא לשאול אותם למה הם מתכוונים, ומה הם רואים. לכל אחד מאיתנו יש בבית או בסביבה הקרובה מורה נפלא, שאנחנו לא משתמשים בו. אני ממליצה להתחיל להשתמש בו. אוקיי. וזהו. זה הסיפור של מהירות, ואנחנו צריכים לאמץ את זה כמובן כמיינדסט. ואני רוצה עכשיו לדבר על המגמה הכי הכי משמעותית בעיניי, שזה המעבר לעולם שהוא מה שנקרא קוגניפיי, אין לי מונח אחר, זה מונח בעצם שקווין קיילי טבע, ואני ממליצה לכולם לקרוא את הספר שלו, יש לו ספר מופלא, לדעתי לפני שנתיים או שלוש, אני כבר לא כך זוכרת, שנקרא הבלתי נמנע. ובעצם הוא מדבר על 12 המגמות המרכזיות שבעצם הן בלתי נמנעות והן תגענה לעולם, אני לא יודעת אם זה תורגם לעברית, אבל אני מזכירה קווין קיילי, ובעצם הדבר הראשון שאנחנו מדברים עליו זה על קוגניפייד סלף. ומה המשמעות העמוקה? המשמעות העמוקה היא שהכיסא הזה שאני יושבת עליו, יהיה לו הרבה יותר יכולת לחשוב. תחשבו, יהיה לו יכולת לאסוף אינפורמציה, לנתח אותה. למשל, תארו לעצמכם, במקום שעכשיו אני אזוז אחורה כדי שאני, הגב שלי יקבל יותר תמיכה, אוקיי? יכול להיות שהכיסא שלי יוכל לזוז קדימה, אוקיי? או שהוא יוכל להזכיר לי, אם הוא לא יהיה כוח מתוקם, הוא יוכל להזכיר לי, יאללה, את לא יושבת טוב, ואחר כך יחב לך אגב, וכן הלאה. וזה סיפור דרמטי, זה הסיפור של הבינה המלאכותית, שבעצם יאפשר לנו, אנחנו נוסיף, בעצם באמצעות סנסורים, שיהיו לנו בכל מוצר שיש בו, שהוא יותר מאשר $5, יהיו לנו סנסורים, אבל הסיפור, מה הסנסורים האלה עושים, כן, הם לא עושים שום דבר, זה לא מעניין, אבל אם הם אוספים דאטה, וחבר'ה צריך לדעת שהאינטרנט זה מערכת של טרקינג יותר מכל דבר אחר, זה ככה יבנוע, היא מכונה למעשה של מה שנקרא איסוף מידע וניתוח שלו, וברגע שאנחנו נחבר את הכיסא הזה, את הכיסא שלי הקטן הזה, באמצעות הסנסורים לסלולרי שלי וכן הלאה, אנחנו מעלים אותו בעצם לאינטרנט, ולמעשה היום מוצר שכמעט לא מחובר, דרך אגב אנחנו חושבים עליו שהוא אפילו לא, ועד שאין לו את היכולת, אנחנו יכולים לאסוף מינו אינפורמציה, אנחנו יכולים לנתח אותו, הוא כמעט מוצר שעוד מעט אנחנו נסתכל עליו כעל משהו שהוא כמעט לא רלוונטי. עכשיו, למה זה קורה? זה קורה לנו באמת בגלל הירידה הדרמטית במחירים של הסנסורים, ובעצם ה-smartness, ה-floating smartness, שבעצם יכול שלנו להעביר את המידע הלאה ולעשות איתו שימוש, וכמובן שאנחנו, יש לנו כרגע, אנחנו עוברים ל-G5, אני יודעת שיש הרבה ויכוחים ודיונים וחרדות מזה, אני רואה בזה כמובן רק לטובה, אבל זה אפשר לנו להעביר את המידע, תחשבו על זה שכאילו, אם אנחנו כרגע עומדים בפני מטוס, ואנחנו עוד מעט נחזור לטוס, ואני מקווה שכולכם תלכו להתחסן, כי אני חושב שזה חשוב, אז מה שזה אומר למעשה זה שאנחנו נוכל כרגע במה שנקרא, עד שאני גומר את המשפט, להוריד לנו 5 סרטים. פעם לקחנו 5 דקות, 10 דקות וכן הלאה, אוקיי? וכמובן חיבור של כל המכשירים שלנו. אנחנו לא נעלה על דעתנו בכלל להמשיך לחנות בסיילו. עכשיו זה נורא נורא מעניין, תראו איך המגמות האלה גם בעולם העבודה משתנות, שאנחנו כבר יודעים שאי אפשר לעבוד בסיילו, אבל גם מה שקורה אצלנו בבית, מה שקורה אצלנו בחיים, הכל יהיה מחובר, ואם אנחנו נעשה את העבודה הנכונה, זה כמובן יהיה מחובר בשבילנו. אוקיי? בגלל זה אני קוראת לזה IOE, Internet of Everything, ולא IOT, כי זה לא רק של מכשירים, אלא של כולנו. אנחנו נהיה מחוברים כולנו, וכל המכשירים שלנו יהיו מחוברים, וכל דבר למעשה יקבל פתאום כרגע יכולת, מה שנקרא,
לנהל לנו סביבה שהיא הרבה יותר מוגנת. עכשיו, אם מישהו מאיתנו, למשל, מטפל בהורים שלו, מטפל בילדים שלו וכן הלאה, תחשבו על הסיטואציה שבה אתם לא צריכים יותר לפחד. נושא של מוות בעריסה שכל כך מטריד אמהות בשנה הראשונה, אנחנו לא נצטרך לפחד. כל מי שמטפל בהורה מבוגר, רגע, לא, צלצלתי והוא לא ענה, אולי הוא נפל באמבטיה, כל הדברים האלה, אנחנו נוכל לבנות סביבה שהיא הרבה יותר פרואקטיב. אני אוהב לחשוב על זה כמו על איזשהו מלאך שומר, או על איזושהי צדפה ששומרת עלינו. הסביבה תהפך יותר רכה, יותר נעימה. אתה לא זוכר שאני יוצאת מהאוטו שלי, והאוטו שלי כבר העביר את הדאטה דרך הסלולרי שלי בשלב הנוכחי לבית, שבעצם אני באה ממקום מאוד מאוד קר, וגם מקבל אני, גם בגלל שיש את השעון או שאת הטבעת של האור המדובר הזה, רואים למשל שרמת הרמה האנרגטית שלי נמוכה, אז כבר מה שנקרא אפשר להכין לי את המרק וכן הלאה, וזה בפירוש יעזור לנו לטפל באמת בקצוות החלשים יותר. ההורים שלנו, המופלאים שהשקיעו כל כך הרבה אנרגיה בלגדל אותנו, נותנו לנו כלים, והתינוקות שלנו שאנחנו רוצים שיחיו ולחיים נפלאים וטובים. וכמובן, הידע המושלם, ומה שמה שנקרא, לא יהיה בכלל שאלה של מה קורה שם. כמובן, אפשר לדבר על זה מונחים שליליים, שאני יכולה לראות מה שאנשים לא רואים, ואני חושבת שאנחנו צריכים, יש הרבה מאוד דיונים על הנושא של פרטיות, אני חושבת שיהיו הרבה מאוד מודלים חדשים לפרטיות, אבל אני חושבת שפרטיות היא גם כנרצף, זה לא בינארי, וגם כנגד הפרטיות, יש גם את מה שנקרא, את מערך הוויתורים שלנו, ומערך הוויתורים שלנו, הרבה פעמים מול הסיפור של הפרטיות, יש לנו את ההיבט של הנוחות, ואני חושבת שאנחנו נראה יותר ויותר שאנחנו בדרך כלל מעדיפים, הנושא של הנוחות בדרך כלל יהיה יותר משמעותי מאשר הפרטיות. עכשיו, הסיפור הזה, אוקיי, שכל דבר מקבל יותר שכל, מה שנקרא, יותר יכולות קוגניטיביות, ועוד פעם, אני חשוב לדבר על זה שזה לא אינטליגנציה, כן? אלא זה יכולות קוגניטיביות, כי עוד פעם, ההגדרה שלנו של מה זאת אינטליגנציה היא כנראה מאוד מאוד מוגבלת, והתפיסה שלנו שאנחנו במרכז היוניברס בהקשר הזה, כן? היא גם כנראה, מה שנקרא, מוטעת, בדיוק כמו שגילינו שאנחנו לא מרכז העולם, והשמש מסתובבת סביבנו, כנראה שאנחנו לא מרכז העולם, ושלא לדבר על זה שכבר לחיות אנחנו יודעים שיש כלים ויכולות אחרות, שמה שדיברנו עליהם, שזה כמו קיבוד, שיש לו יותר יכולות, אותו דבר כאן, פתאום אנחנו נראה, וזה מה שנקרא התוצרים הלא מצופים שיכולים לקרות, מה קורה כאשר פתאום הכיסא שלי אני יכולה לתת לו יכולת לנתח את מה שאני עושה. איך זה הולך להשפיע לצורך העניין על הטיפול בגב שלי ובוויל-ביינג שלי בכלל, ואפילו על החלומות שלי. אפילו על הדברים שכרגע לא נראים הגיוניים, משום שאני מתקשרת למערכת העצבית שלי. אז תהיה לנו יכולת לעשות, ממש יכולת לתכנן הרבה מעבר למה שאנחנו עוברים כרגע, וחבר'ה צריך להבין שהסיפור הזה הולך להשפיע על כל היבט של, על כל היבט בעולם העסקי. אין שום דבר שלא הולך להשתנות, איך אנחנו הולכים לנהל את בתי החרושת שלנו, איך אנחנו הולכים לבנות את הבתים שלנו, איך אנחנו הולכים ללכת להסתובב ברחוב, איך אנחנו הולכים לתקשר אחד עם השני. אבל עוד פעם אני רוצה להסביר איפה המקום שלנו כבני אדם. תראו, טכנולוגיה, במפרט בעולם שהוא קוגניפייד, תדע לתת לנו תשובה על כל שאלה. חד משמעית. אבל מה שקורה בעולם שבו יש לנו את כל היכולת לאסוף את כל המידע ולקבל את כל התשובות, האסנס של מה זה לשאול שאלות טובות יהיה הרבה יותר קריטי. והערך של שאלה טובה, בעיניי תהיה המבחן אם מנהל הוא מנהל טוב, אם מנהיג הוא מנהיג טוב. אוקיי? ואני חושבת שאם אנחנו לוקחים את התמה של ללכת לאיבוד, ואת התמה של לשאול שאלות, אנחנו רואים דמיון. כי מה המשמעות העמוקה של שני הדברים האלה? זה ללכת אל הלא נודע. זה לאבד את השליטה. זה להגיד אני לא יודע. אז אנחנו רואים כאן דיאלוג, והייתי אומרת אפילו סימביוזה בין שני הדברים האלה, וזה הדברים שאנחנו צריכים להתאמן. ואני חושבת שרק כאשר אנחנו מזיזים הצידה, ואנחנו באים ואומרים, רגע, אנחנו לא יודעים באמת, אנחנו מתחילים לגלות. עכשיו, איפה הדבר הזה פגש אותנו בזמן האחרון, אני רוצה להזכיר לנו? לא יודעת אם מישהו יצא, למישהו כאן יצא לעקוב, זה לא קריטי, כולם עסוקים. לפני מספר שבועות יצא, משבועיים, שלושה, יצאה בשורה נפלאה, מדיפ מיינד,
הארגון המופלא, שכרגע יש אנשים שקצרי ראות טוענים שהוא לא רווחי והוא לא מספיק זה, ומה יהיה, וכל הכספים שגוגל משליחה לתוכו, ואני לכל קצרי הראייה והמתמקדים כאן ועכשיו, וגם חסרי האמונה, אני רוצה להזכיר שאמזון הייתה לא רווחית הרבה מאוד זמן. אוקיי? אז כאילו, עוד פעם הסיפור הזה של ה-long view של להסתכל, אני חושבת שאלה שלוש תמות, התמה השלישית שמתחברת, בטח לעולם שהוא cognified, זאת אומרת, ללכת לאיבוד, לשאול את השאלות וה-long view, אלה שלושת הכישורים המרכזיים שאנחנו צריכים כדי למקסם את ההזדמנויות שה-cognified world מאפשר לנו. ואני ממליצה לכולנו כרגע כל הזמן לעשות את זה. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה העובדה שכתוצאה מזה שה... הטכנולוגיה הופכת להיות מה שנקרא חכמה, ועם יכולת, עם סוג של מודעות ולא מודעות, יכולת, it's smartness הייתי אומרת אפילו, כי אין לנו מילה יותר טובה מאשר זה, למעשה אנחנו נראה פרדוקס שהיא תהפוך הרבה הרבה יותר למשהו שנמצא, אתם יודעים איפה? דווקא מסביב. דווקא מה שנקרא, אנחנו נראה אותה בקירות, או אנחנו, מה שנקרא היא תהפך לסימלס, אנחנו לא נראה אותה. זה כמו שכרגע אנחנו חושבים בחדר, אנחנו כאן, ואף אחד מאיתנו כרגע לא חושב על כל המערכת של האינטרנט, ואנחנו לא חושבים כרגע על הסטרימינג, ואנחנו לא חושבים איך הכל עובר כרגע, אוקיי? כל הדבר הזה הוא תוצאה למעשה של זה, שאנחנו כרגע חיים בעולם, שהטכנולוגיה ככל שהיא מתחזקת, היא הופכת להיות חלק מהתפורה. ובאופן פרדוקסלי, דווקא הקפיצת מדרגה הזאת, שבה אנחנו נותנים לטכנולוגיה, ולכל דברים דוממים, את היכולת להיות עם סמארטנס, אוקיי? עם תבונה, נגיד את זה בעברית, זה יאפשר דווקא להכניס את זה הרבה יותר. כי אף אחד מאיתנו לא כרגע שהוא בא לבניין, פותח את כל הקירות, אף אחד לא בא הביתה למישהו בבניין החדש, הוא אומר, אויש, תראה לי בבקשה את התשתית של החשמל שלך, או תראה לי את התשתית של הוויס אצלך בדירה, נכון? אף אחד זה לא מעניין אותנו. מה שאנחנו רוצים את התוצר הסופי, שיהיה חשמל בכל מקום, שיהיה חם בכל מקום, שיהיה לנו מוזיקה בכל פינה, ובכל פינה בבית החדש שלנו יהיה לנו אינטרנט. זה הדבר שיתאפשר לנו. כי כל אחד, כל אלמנט, כל איבר כמעט הייתי אומרת, במערכת הטכנולוגית יוכל לדבר, כל דיווייס יוכל לדבר עם השני, ואז ההתנהלות תהיה כל כך רגועה ושקטה, אוקיי? כמו שאף אחד מאיתנו, כשהוא נכנס למעלית, לא בא ואומר, תראו לי כרגע איך זה עובד, נכון? לא שאנחנו שמחים עם המעליות שלנו וסיפור אחר, וזה יהיה הדבר. זה מה שמאפשר לנו, המגמה הזאת של ה-cognified self. אוקיי. והדבר הבא שזה יוביל אותנו, זה לעולם של הסנטאורים, וזה מה שהתחלתי לדבר עליו עם דיפ מיינד, וקטעתי לעצמי את המחשבה. כאשר קספרוב, נדמה לי שזה היה ב-1998, אל תתפסו אותי במילה, שבעצם הובס על ידי דיפ בלו של IBM, כשהוא הלך ושאל את עצמו למה זה קרה, הוא אמר למעשה זה קרה כי... למחשב הייתה יכולת, הייתה נגישות להרבה מאוד, לדאטאבייס הרבה יותר רחב משלי, יש כרגע אצלי במוח שלי, וכאן הסקרינו הוא איש מאוד מאוד חכם, בכל נקודת זמן, כדי לקבל את ההחלטה מה הצעד הנכון בשח. ומה שהוא עשה אחרי שהוא גמר לכעוס, הדבר הבא שהוא עשה זה בעצם לבנות מערכת שבה למעשה יש שילוב בין בני אדם ובין מחשבים. והיום שחקן השח הטוב ביותר בעולם זה לא מחשב וזה לא בן אדם, זה מערכות שמשלבות. ומה שהוא מראה לנו דרך אגב, הוא מוכיח לנו שקבוצה של מחשבים בינוניים ושל שחקנים אפילו שהם ניוביז, חדשים יחסית, כן? הם אלה שמצליחים להתמודד ולנצח את מחשבי העל. והוא שם על השולחן, והוא גם הוביל ממש non-profit מאוד משמעותי בהקשר הזה, שזה נקרא ה-Centaurs. מה זה ה-Centaurs? אני רוצה להזכיר לנו, זה בא לנו למעשה מהמיתולוגיה היוונית, הסיפור הזה של מה שנקרא חצי בן אדם וחצי סוס, ובעצם מה שזה אומר, זה מה שאנחנו מדברים עליו, זה על שיתוף הפעולה. על שיתוף הפעולה, וכשדיברתי קודם על מה שקורה עם דיפ מיינד, שדיפ מיינד במשך שנים מתעסקת באיך היא בודקת ומפתחת, פותרת את הסיפור שלה, באופן שבו חלבונים מתקפלים. אחד הבעיות הקשות שלנו כמובן, בגילו של תרופות, בטיפולים בכלל, זה בעצם חוסר הבנה איך החלבונים יגיבו, כי זה תלת מימד ויש הרבה מאוד אלטרנטיבות, ומה שאנחנו רואים למעשה, תשתפו לי רק כך שלא, שהקפיצת מדרגה שהם עשו מ-2018, שגם אז זה היה מאוד מרשים, אבל קפיצת מדרגה יוצאת מגדר רגיל שתשנה את כל האופן שבו אנחנו מפתחים תרופות ובודקים אותם וכן הלאה, זה היכולת שהם לעשות כרגע prediction מאוד מאוד מדויק, אני כבר לא זוכרת כמה מעל 90 זה,
אבל משהו ממנו תראה 96, משהו יוצא מגדר הרגיל שמה שאני אומר, מקטין את הסיכונים בצורה דרמטית. עכשיו, הקפיצת מדרגה הזאת קרתה, לא בגלל מחשבים, אלא משום שלפני כן הוציאו את האנשים מהלופ, ועכשיו הכניסו את המומחים חדרה. עכשיו, אותו דבר, ובזכות זה הקפיצת מדרגה גדולה. עכשיו, דרך אגב, זה מה שכנראה קורה עם ווטסון של IBM, שבעצם היה הייפ מאוד מאוד גדול, חשבו שהוא יחליף את הרופאים, ואחר כך הייתה מה שכמובן אכזבה, שזה בסדר, זה מה שנקרא, אנחנו מכירים כבר את הסיפור הזה של הגרטנר הייפ, של בעצם הציפיות הגבוהות, ואחר כך ההתאכזבות, ואז מתחילים להגיע בעצם למקום הנכון. זה בזכות זה שכרגע בני אדם גם כן נכנסים לתוך המערכת הזאת. עכשיו, מה שנחמד בסיפור הזה, זה שזה לא רק תהיה, זה לא רק יהיה בינות המלאכותיות, כן? יהיה לנו מערכות של מציאות מורחבת, אנחנו נדבר על זה בהמשך, יהיה לנו זמן, אני אתן על זה הרצאה נפרדת, כדי שנבין את המשמעות של הטכנולוגיה הזאת, שבעיניי היא קריטית בטח דווקא לעולם של בריאות הנפש, גם לעולם של עבודה, אבל הרבה יותר בעיניי, הפריצות הגדולות תהיינה דווקא בעולם של בריאות הנפש בכלל, וכל באמת הסיפור של היכולת שלנו לעשות סימולציות של המציאות, וכמובן להשתמש בווב. עכשיו, מה שזה אומר לנו, ואנחנו רואים את זה כמובן בכל דבר, שבעצם בכל מקום שאנחנו מייצרים חיבור, אנחנו רואים את השיפור ביכולות האנושיות. אפילו הדברים האלה שכשאנחנו שמים, אפילו לטכנאי מתחיל, אנחנו שמים לו מערכת של מה שנקרא מערכת של augmented reality, זאת אומרת, היכולת שלו לראות טקסט על גבי המכשיר, במקום להסתכל על המנואל, אוקיי, הוא פשוט יושב במשקפיים, וכל הדבר היחיד שאנחנו עושים זה לאפשר לו לא לקרוא מהמנואל, אלא להסתכל ולעבוד בזמן שהוא רואה את זה, אנחנו יודעים שאנחנו משפרים את היעילות שלו ב-30%. אנחנו יודעים שכשאנחנו נותנים את זה לרופא, ואז הוא לא צריך לשבע דקות הקטנות שיש לו לעבוד עם המטופל, עם הביאה שמה לעשות, יש כזה עומס, זה לא מילה עוד פעם רעה על אף אחד, בעצם אנחנו במקום שהוא יהיה בתוך המחשב, הוא יכול להסתכל עלינו, והוא יעביר, כן, עם הגוגל גלאס, יוכל לראות את האינפורמציה להעביר ולהיות איתנו. אז זה כמובן שכל הסיפור, ואז כל הסיפור שכרגע מעסיק אותנו ובצדק, שמה שיקרה לאותם אנשים ש... לא בנו יכולות, או שהמקצוע שלהם עובר שינוי דרמטי, זאת אומרת שחלק ניכר מהמטלות, בתוך כל מקצוע יש לנו X מטלות, והמקצועות שמה שנקרא הם מועמדים לדיסרפשן, לשיבוש גבוה ביותר, זה אותו המקצועות שכמות המטלות שאנחנו יכולים לעשות להם, מה שנקרא אוטומציה, הוא הגבוה ביותר, ואנחנו צריכים לטפל בהם. אני רוצה להזכיר לנו שחברה נבחנת באיך היא מטפלת בחלשים בה. עכשיו, אנחנו נוכל לעזור להם. זאת אומרת, הדבר המופלא בשילוב הזה של אדם ומכונה או יכולות טכנולוגיות, זה שיאפשר לנו דווקא את החלשים ביותר, שצריכים הכי הרבה עזרה, אנחנו נוכל לטפל בהם. והסיפור היותר עמוק בעיניי, זה הסיפור של הסוגיה של מה זה בן אדם לפני המכונה, ומה מערכת היחסים. אני רוצה לדבר על זה שבהקשר הזה יש לנו הבדל אדיר בינינו במערב ובין מה שקורה במזרח. ואם אנחנו מסתכלים למשל על יפן, אז ביפן, בדת השינטו, ש-80% מהיפנים מאמינים בה, יש עיקרון שנקרא עיקרון ההימניזם. מה הוא אומר? הוא אומר שלכל דבר יש נשמה. ולכן דרך אגב כל כך קל להם לקבל את זה שיש רובוטים יטפלו בהורים שלהם וכן הלאה. דרך אגב, זה גם אחת הסיבות שאם אנחנו מסתכלים, תראו כמה השפעות חברתיות הן משמעותיות, שכמות הבתי ספר והפקולטות שמתעסקות ברובוטים היא הרבה יותר גדולה מאשר במערב. Okay? אז הסיפור הזה, ועוד פעם הסוגיה של לשאול את עצמנו את השאלות, ללכת לאיבוד ולהסתכל רחוק, תהיה מאוד מאוד משמעותית שאנחנו מדברים על המודל הזה של שיתוף הפעולה, שהוא יהיה קריטי, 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 ובאופן פרדוקסלי, זאת אומרת, הוא יהיה קריטי לכולנו. גם עורכי דין, מה לעשות? כנראה שחלק מהעבודה של מה שנקרא העוזרים ה-legal assistant, כנראה לא נצטרך אותה כל כך. אנחנו נצטרך דברים אחרים. אז מה הולך לקרות לנו בהקשר הזה? אז דווקא האימות של הטכנולוגיה יעזור לנו מאוד בהקשר הזה. אוקיי. אני רוצה עכשיו לדבר על מה קורה. אוקיי. וכמובן על השילוב שלנו, אני אדבר על זה רק בקצרה, כי מה שאנחנו רואים כרגע, אנחנו כבר יודעים שבעצם יש לנו יכולת לחבר בין המוח ובין המכונה לצורך העניין כרגע, ואני רוצה לדבר, אילון מוסק, כולם מכירים אותו כרגע ועם כל העבודה שהוא עושה, אני חושבת שזה קריטי דווקא לטיפול
במי שכרגע סובל מאיזה שהם נכויות. יש לנו כרגע לא מעט כאלה, אני חושבת שדרך אגב כולנו, אף אחד מאיתנו לא מושלם. אבל תארו, אותו בן אדם שאיבד את כל היכולת שלו לנוע, ורק מסוגל לתפקד עם העיניים שלו, ואנחנו באמצעות העיניים מאפשרים לו להתחבר למכונה שמאפשרת לו לדבר. מה קורה לעיוורים שאנחנו מסוגלים כרגע לעקוף למעשה את המגבלה הפיזית, ולהתחבר ישירות למוח ולאפשר להם לראות. אנחנו נדבר על זה הרבה מאוד, שאנחנו נדבר על באמת על extended reality, אבל חשוב שתבינו שיש לנו כרגע, יש לנו כרגע תגליות יוצאות מגדר רגיל לגבי איך המוח עובד. אחד המאמרים האחרונים שקראתי למשל טוען שזה לא עובד בכלל ברמות של, אנחנו עד עכשיו כל המודל של deep learning נשתן על זה שאנחנו, מה שנקרא, יש layers, יש רמות, יש שכבות, וככה המוח עובד, ובעצם הטכנולוגיה שלנו של deep learning נשענת על הדבר הזה של מה שנקרא איך אני עובד, supervised learning, unsupervised learning, אבל נשענת על הדבר הזה, מסתבר שאולי המוח שלנו עובד אחרת לגמרי, המוח שלנו עובד אחרת לגמרי, הלכנו לאיבוד, גילינו את זה, אז אנחנו כרגע נדע לגלות מה אנחנו עושים עם זה. יש לנו חומרים, אנחנו נערכים כרגע לבין 500 ל-1000 חומרים חדשים, שיאפשרו לנו להיכנס לתוך הגוף שלנו בלי שום נזק, אוקיי? וכמובן רובוטים קטנים. עכשיו, הסיפור הזה של היכולת שלנו להרחיב את המוח שלנו, עכשיו תחשבו על זה, אני אתן לכם את זה כמטאפורה, כרגע שאנחנו נכנסים לרכב שלנו, אנחנו לוחצים על הסוויץ' וכרגע עומדים לרשותנו, אני מקווה שלא כולכם עושים את זה, ולא ביציאה מהחניה חס וחלילה, ולא בעלייה, ולא כשיש אנשים, אבל אנחנו יכולים להגיע ל-250 כוחות סוס. תארו לעצמכם שכל מה שאתם פותחים עיניים, ואתם רוצים, עומדים לרשותכם באמצעות היכולת שלנו להרחיב את המוח, 250 כוחות סוס של בני אדם. זאת אומרת, תחשבו כמה מהר אנחנו נוכל לחשוב, כמה מהר אנחנו נוכל להתקדם. אז מצד אחד יש לנו את הטיפול באוכלוסיות היותר חלשות בגלל מגבלות גופניות או מנטליות או כתוצאה מירידה בתפקוד, כרגע לפחות של המוח, בגלל מחלות וכן הלאה, ותראו מה קורה לנו כאשר אנחנו בעצם יכולים כרגע לשלב את זה ולאפשר לנו. עכשיו, אני חושבת שהמטאפורה היא בעצם, אני חושבת ששתי מטאפורות שהן מאוד רלוונטיות, זה הסיפור של מה שנקרא צנתור, שכרגע אני רוצה להזכיר לנו שאף אחד לא חושב שזה בעייתי, וכרגע שאומרים לנו, אוי ובואי, אלינו כאן צ'יפ, זה נראה לנו היום ונורא. אבל אני לא חושבת שמישהו שאי פעם מישהו מהמשפחה שלו עבר צנתור או ניתוח לב או מעקפים וכן הלאה, שאנחנו בעצם, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו משנים את הפיזיולוגיה שלנו. אף אחד לא היה רוצה שחס וחלילה לוותר על החיים של אותו בן אדם, כי אנחנו עושים משהו שהוא מה שנקרא חיבור לאיזושהי מכונה או לאיזושהי טכנולוגיה. ולכן אני חושבת, אני רוצה להזכיר לנו, אתם יודעים שאחרי כשהמצאנו, אחרי שגוטנברג המציא את הכתב, לא חושבת, אני לא זוכרת, נדמה לי 20 או 30 שנה אחרי זה, אתם יודעים מה, המצאנו את המשקפיים. אל תתפסו אותי במילה, יכול להיות שזה קצת לפני, קצת אחרי, מתנצלת, לא חזרתי לחומר כדי לבדוק את זה. עכשיו, מה קרה כאשר אנשים הלכו עם משקפיים בהתחלה? אנשים התייחסו אליהם כמו משוגעים, או כמפחידים, או כאנשים שצריך להיזהר מהם. עכשיו, תחשבו על זה. מהיום כשאתם רואים מישהו ש הולך עם משקפיים, אף אחד מכם לא חושב שיש איזושהי אופציה לתיוג כזה או אחר, אם כבר אולי הוא אינטליגנט או משהו כזה, אבל אין תיוג שלילי, רגשי, לא קוגניטיבי ולא שלילי של מישהו שמרכיב משקפיים. יש לו מגבלה ואנחנו מטפלים בה. יכול להיות שאנחנו נגיע בשלב, בסופו של דבר למצב, שבו אנחנו נחשוב שאלוהים אדירים, למה הוא לא עושה, למה הוא לא מרחיב את היכולות שלו. תחשבו שאולי זה יהיה הפוך. אני עוד לא יצא לי לנסוע, ואני מאוד רוצה לנסוע, ואני מקווה שבקרוב למוזיאון של העתיד באבו דאבי, בדובאי, ומה שיש שם, יש שם מה שראיתי לפחות בסרטים שראיתי, בעצם שיש לנו, יהיה לנו סיטואציה שבה יהיה לנו אפליקציות למוח. עכשיו, האפליקציות האלה יכולות להיות זמניות, כמו למשל, נחתתי אחרי טיסה ארוכה, לא משנה אם לא בטוח שתהיינה טיסות ארוכות כמובן, אבל נניח שאותי יהיינה טיסות ארוכות, אז מה שנקרא, אני צריכה כרגע, מה? אני צריכה כרגע אפליקציה שתעזור לי להתמודד עם הג'טלג, שאני לא צריך לסבול, אני לפחות שובלת מאוד מאוד מג'טלג, לא צריך, תהיה לי אפליקציה. עוד דברים הרבה יותר משמעותיים, אני כרגע רוצה ללמוד 4 שפות בו זמנית, אני אוהבת שפות, אני חושבת ששפות מלמדות אותנו על תרבות, אני יכולה לעשות אוגמנטציה, או אני לפחות אדם שלא מבין במזון בכלל, אוכל דברים מאוד פשוטים, מאוד לא פודית, אבל אני הולכת לארוחה עם חברים, ואני רוצה פתאום שאני אבין על מה הם מדברים, אין לי שום מושג שאנשים שותים יין ומסבירים או כזה, זה כאילו הם מדברים שפה שאני לא יודעת. למה שלא תהיה לי אפליקציה שאני יכולה כרגע להשתמש בה אפילו רק באופן, זאת אומרת, רק כרגע כדי להבין. זאת אומרת, תהיה לנו מערך שלם של אפליקציות קצרות, ארוכות וכן הלאה, בהתאם למה שאנחנו צריך, בהתאם ליכולות שלנו, בהתאם להעדפות שלנו, ואנחנו נוכל להשתמש בהן.
עכשיו, השאלה איך אנחנו מאפשרים את זה לכולם. עכשיו, אני רוצה להזכיר לנו לכל מי שמפחד שאולי זה לא לכולם, שבעצם היום, למשל, הסלולרי אפשר לנו מה לעשות, הוא אפשר לנו לעשות דמוקרטיזציה, דמוקרטיזציה של כמעט כל דבר. נכון? גוגל היום ניתן לכולנו, אנחנו, אף אחד לא משלם עליו שקל וכולנו נהנים, אנחנו אולי משלמים מחירים, לא ניכנס לסוגיות כרגע. אבל זה מה שכרגע קורה לנו. הסיפור הזה של אוגמנטציה של המוח, בצד שיתוף פעולה עם הטכנולוגיה, בעיניי זה הזדמנויות אדירות. אני רק בשביל זה רוצה לחיות עד גיל 176. אז מה שנראה לי כאן, רק כדי להבין, עוד פעם, כשאנחנו מדברים על השפעה על מקצועות למשל, תחשבו על כרגע על, למשל, על קבעים, אוקיי? הם מגיעים, אין להם מושג מה קורה, אבל אם אנחנו כרגע באמצעות מערכת של virtual extended reality, מאפשרים להם למשל ראיית אינפרארד, והם יכולים לראות איפה אש, הם יכולים להגיד לא סתם אוטומטית, הבינה המלאכותית שלהם שמחוברת להם למשקפיים, והיא אומרת לקבעים לצד השני, תיזהרו, יש שם אש. תראו מה זה עושה, האם אנחנו מוסיפים יכולות שאין לנו, אוקיי? אנחנו כרגע משתמשים בכלבים כדי לרחרח סתם סמים, אוקיי? אבל אם אני יכולה, אם אני שוטרת ואני יכולה שיהיה לי חוש ריח נוסף, למשל, אוקיי? אז זה הדברים שאני חושבת שאנחנו צריכים להסתכל עליהם בהקשר הזה, וזה כמובן הדברים שיאפשרו לנו את הדבר הזה. עוד דבר כמובן, זה כמובן, טוב, לזה לדעתי כרגע, אנחנו כרגע לא נגיע, סליחה, כי כבר אני רואה שעברתי את הזמן, העירו לי שמבקשים, בגלל העומס של ההרצאות, זה שאנחנו לא נעבור יותר מאשר שעה, אז אני מכבדת את זה. אז זהו, המון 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 תודה שהייתם איתי, אני מאוד מעריכה את זה, אני מקווה שזה תרם באיזשהו אופן, אני רוצה להזכיר לנו שאנחנו מתחילים עם שנה חדשה, אני מקווה שתשמרו על עצמכם, תשמרו על מי שאתם אוהבים, אם יתאפשר לכם להתחסן, אנה, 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 אנה. אתם לא מצליחים, מי שלא קורא, אני ממש ממליצה לקרוא, החיסונים החדשים הם ברכה, הם קפיצת מדרגה לעומת כל מה שידענו, וחשוב שכולנו נהיה מוגנים, וכל מי שאנחנו אוהבים, ותשתדלו להיות טובים לעצמכם, ואם יוצא לכם גם למי שמסביבכם, ואם יתאפשר לכם לעשות הרחבה של זה, כמו שאמא תרזה מלמדת אותנו, מעבר למשפחה הגרעינית שלנו, אז מה טוב, ותודה רבה, וסוף שבוע נהדר. Bye-bye.